כל המציאות זאת היא בריאה אחת. מה זאת בריאה אחת? זאת אומרת, כמו שאני לצורך הדיון כאילו גוף, יש לי כדוריות דם אדומות. לכדורי דם אדומה יש בחירה? אז אני לא יודע, אתה בטוח שלא. אולי כן. יש לו בחירה ספציפית. אבל רגע, אתה בטוח שאין הבחירה. למולקולה של אוויר. אתה בטוח שאין הבחירה. תקשיב, אתה יודע שאין הבחירה, אתה כבר החלטת את השם הבחירה, אולי יש גם... עכשיו תקשיב משהו פשוט, אתה, מה אתה מנסה לומר? אתה מנסה לומר, זה הכל מכניזם אחד, ולך אין בחירה, למכניזם יש בחירה. בדיוק, רק למכניזם הכולל. ולזה אני לא מסכים. יש בחירה, אבל לא בטוח שלא יש בחירה. תקשיב. אבל הוא פועל בשביל צורה, שאנחנו בדיעבד יכולים להגיד, זאת הייתה בחירה על הבחירה, אבל כשהוא עושה את זה... בוא נעזור אותו. בוא נעזוב אותו, אתה לא יודע אם הוא בחר, בוא נדבר עלינו, בסדר? בוא נדבר עלינו. תראו, איך התחיל הנושא? הנושא התחיל שהוא אמר, אני לא יודע מה זה בחירה, בסדר? אז אני הראיתי לו שהוא כן חווה שיש בחירה. עכשיו, למה זה חשוב להראות לו שהוא כן חווה שיש בחירה? למה זה חשוב? לא, אני אסביר לך למה, אני אסביר לך למה. לא, אני אסביר לך למה, אני אסביר לך למה. כי... זה חשוב להראות לך שאתה חושב שיש בחירה, כי בשכל אתה יכול להוכיח שאין. זה לא מסובך להוכיח שאין. תקשיב, זה גוף אחד, אתה בסך הכל חלקיק בתוך המנגנון, ואם הרכב החליט לנסוע ימינה, אתה כדורג תיסע ימינה, ואם הרכב החליט לנסוע שמאלה, אתה דיווים החליט להישאר, רק תישאר. כאילו, ההיגיון, זה לא מסובך להראות שאין לך בחירה. אבל מאחר שאתה כן חושב שיש לך בחירה, הרעיון הוא שיש בתוכך שכל נגדי שאומר לא, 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 יש לי, יש לי בחירה, יש לי בחירה. עכשיו, אנחנו צריכים לזהות למה אתה חושב שיש לך בחירה. אתה מבין? כאילו, קודם, כאילו, אתה אומר, בשכל אני מבין שאין. ברגל שאני מרגיש שיש, לפחות חלקית אני מרגיש שיש. זאת אומרת שיש בתוכי שכל שאומר שיש. עכשיו אנחנו צריכים למצוא את השכל שאומר שיש. אתה מבין? עכשיו, אני אומר לך, אני אתה אומר, אין בחירה. לא רק זה, אני אומר שהמושג בכלל לא קיים. לפני שבכלל דובר יש פה... אתה שהצגת את זה קודם, אתה אמרת, אנחנו המצאנו אותו. כן, בגלל זה לך, זה כמושג ספרותי. תלמד, כשאתה אמרת, אנחנו המצאנו אותו, אתה יכול להגיד, לא התכוונתי, אבל אני אומר לך מהצד שלי. כשאתה אומר, המצאנו אותו, זה אומר שאתה חושב שיש בחירה. לא אמרת, זה גזירת גורל שנחשוב שיש לנו בחירה, אמרת, המצאנו אותו. המצאנו אותו פירושו, אנחנו יצרנו אותו. תקשיב, אתה חושב שאין בחירה? נגיד, זאת אומרת, אין בחירה, אני חושב שאין, נכון? אני מוכיח לך שאתה חושב שיש. אתה רואה מישהו שממציא משהו, ואתה רואה מישהו שמורידים לו יד, אתה חושב ששניהם זה אותו דבר? לא כשאתה מתבונן בזה מבחוץ בצורה רציונלית. אינסטינקטיבית, ביום יום. אתה רואה מישהו נפל לו משהו, חתך לו אצבע, ואתה רואה מישהו שהולך לים. אתה חומר, אתה שניהם חומר ששניהם פועלים מתוך בחירה או מתוך אין בחירה. בחוויה את הרגילה שלך ביום יום. חווה ששתי דברים אותו דבר בכלל? לא, אני מדבר בהיבט, אני מדבר בהיבט, זאת אומרת, הוא, איזה כיף לו, הוא הולך לים במקום לעבוד, הוא יוצא לחופש, הוא טס לחול, אבל הוא, לא, הוא לא בחר, הוא, הנה, עכשיו, תשכחו, קודם דיברנו על מחאת האוהלים, נכון? מה דיברנו? הם 400,000, באו להפגין, שימו את ההפגנה, אתה יודע מי נשאר בשדרה? אלה שבאמת אין להם בית. כאילו, הם, אין להם בחירה. אם לאיפה להיות. אלה, יש להם בחירה. אני חושב, אני אשתמש ואני חושב, שאני בוחר... אני לא רוצה מה אתה חושב. אני רוצה משהו אחר לשאול אותך. אני רוצה לשאול מה אתה מרגיש. לא, לא בחוויה היומיומית. לא אכפת לי בחוויה היומיומית. החוויה היומיומית שלך. ביום יום, אתה רואה את האומלס ישן ברחוב, אתה רואה את העשיר ישן בבית, אני אישית ביום יום שלי בוחר האם להרגיש שיש את כל אתה לא עונה למה שאני שואל. אוקיי, תשאל. תשאל שאלה פשוטה, ביום יום, עכשיו אתה רואה הומלס בכיכר, בהפגנה. בסוף הלילה הוא נשאר לישון שם, ואתה רואה את ראש הממשלה הולך לאחוזה שלו. מבחינתך אתה מרחם, אתה חושב שההומלס הזה יש לו פחות משאבים, איפה לגור והראש הממשלה יש לו? הוא אין לו בחירה, איפה הוא יכול לישון? הוא, יש לו בחירה לגור בווילה. הוא יכול לגור בווילה, הוא יכול לישון פה, יכול לישון. אתה כאילו חושב שראש הממשלה הוא אדם יותר חופשי מאשר מישהו שעזוק באזיקים. בחוויה היומית שלך. לגבור ספציפית חשבתי על זה לפני, לא יודע, אולי היום, והתשובה שלי לעצמי הייתה שהוא בוחר בזה. הוא
בוחר להיות הומלס. תשים לב, תשים לב. איך הוא דבר מאושר? רגע, שכחו הכל, עזוב אותי מראש הממשלה עכשיו, שכחו הכל. מה אמרת? אמרת, חשבתי על זה והגעתי למסקנה ש... לא אכפת לי מה חשבת על זה. אתה יכול לחשוב ולגלות שאתה אלוהים, זה לא מעניין. שלא ביום יום, עכשיו אתה הולך למכולת, ואתה אומר, אתה רואה 10 מוצרים על המדף, ואתה אומר, תראה, את המוצר הזה שאין פה, אני לא יכול לקנות. אין לי בחירה אם לקנות אותו או לא, אין את זה. אבל את זה יש לי בחירה אם לקנות. או שבבחירתך, אתה אומר, תראה, אני בכל מקרה לא בוחר שום דבר. שום, כאילו, עכשיו נגיד, אתה נגיד, הלכת לסופר עם רשימה של 10 מוצרים. 9 היה, 1 לא היה. אתה מבחינתך בחוויה. אתה מבחינתך בחוויה, יכולת לקנות את המוצר שלא היה? לא יכולת, נכון? עכשיו אתה, אבל לשאר המוצרים, אתה אומר, אבל אתה יכולת לקנות, אתה לא יכולת לקנות. או שאתה חווה אותו דבר, אתה אומר, כמו שלא יכולת לקנות אותו, כך הייתי מוכרח לקנות אותו. זה הדבר שאמרת לך פעם שעברה, שאולי הוא רלוונטי לפעם. אני זוכר מה אמרת. שיש אצלי פאזה שבה אני רואה את הדברים מגיעים אליי. אני פשוט רואה את ההחלטות, את המחשבות, זאת החוויה שלי. בכל מחשבה, בכל דבר, אני מבין אותך. תקשיב, אני מבין אותך. אני מבין אותך. או במסקנות אני מבין אותך. אני מבין אותך. אתה רובוט, אין לך בחירה, אתה לא קיים. בסדר? לא משנה. כרובוט. עדיין לפעמים אתה חווה כעס או שמחה. כרובוט, שאין לו בחירה, אתה עדיין חווה הבדל. אם אני אחווה את ההבדל, אז גם כדבר שבא לי... לא אתה, הרובוט שלך חווה את זה. אז הרובוט, גם זה יבוא לי מבחוץ, גם הרצון לחוות את ההבדל. אני לא שאלתי, בסדר, הרובוט עצמו חווה לפעמים כעס לפעמים. אם הוא יחווה כעס, זה כי מישהו אמר לו, עכשיו תחווה כעס. תקשיב, תקשיב שאנשים, אתה, אין לך בחירה. אתה לא קיים אפילו. אתה לא קיים. עכשיו אני מדבר עם הרובוט. בבקשה, אל תגיד לי, אני, הוא, אני. אני מדבר רובוט, אני מדבר איתך, אל תגיד לי לא, אני לא. אני מדבר איתך כרובוט. אתה לא צריך להגיד לי, זה אני לא. כי אם אתה לא, אני לא יכול לדבר, אם אתה לא מאפשר לי... למה, רובוט לא יכול לדבר? לא. אם אתה רוצה לדבר רק עם הרובוט ולא עם המפעיל שלו, אז הרובוט לא יכול לדבר. מי אתה? אתה המפעיל שלו? עכשיו מדבר איתך המפעיל של הרובוט, נדיע. אני בוחר עכשיו להיות המפעיל של הרובוט. מי זה אני בוחר? אז אני חושב עכשיו, מפעיל בוחר, תדיע אותם הרבה שלך. כרגע בדיון, בגלל מגבלה של מילים, אני משתמש במילים בצורה מסוימת שכרגע אני משתמש בצורת מילים שלא בטוח שזה מה שעובר לי במוח. אל תחשוב שמה שאני כרגע מדבר בצורה שאני מדבר זה באמת מה שעובר לי במוח. זה באמת החוויה שאני קובע, אני לא משוגל לדבר אותה במילים. אני נאלץ להשתמש במילים, במשפטים, שיש בהם, יש בהם מינוס מסוים. אני לא אכנס לזה. אני שואל שאלה אחרת. עכשיו אתה כרובוט, כמפעיל, כיוצר, כשניהם, מה שאתה רוצה. הלכת לסופר. היו 10 מוצרים, אחד לא מצאת, 9 מצאת. בחוויה שלך. נגיד, רצית בסופר לקנות דג זהב. דג זהב עם קרבולת של פיל. בסדר? אתה עכשיו, אתה אומר, עכשיו אומרים לך, תקנה. ואומרים לך, ואם לא תקנה, אנחנו הורגים אותך. בסדר? יצאת, חזרת עם הרשימה להוא ששמר לך, אם לא תקנה את 10, אני הורג אותך. עכשיו, מה אתה עושה? עכשיו, בחוויה שלך, אתה חווה שאת הדג זהב עם הקרבולת של הפיל, לא יכולת לקנות, נכון? זה לא יכולתי, לא היה, נכון? עכשיו, נכון או לא נכון? עד כאן זה נכון? לא, זה מצב דמיוני שאני לא יכול... למה דמיוני? כל המצב דמיוני... שכח את הדג זהב, קרה לאחרונה שרצית לעשות משהו ולא עשית? עכשיו הכרת מישהי, לא רצתה אותך. בסדר? בסדר? אתה אומר, אתה חווה... לא קרה לפעמים שרצית מישהי ולא יכולת. נכון? מה, אתה אומר, אין לי בחירה, אני לא רוצה, היא נשואה, היא בחול, היא מתה כבר, לא רוצה. לא, לא רציתי מישהי. אה? לא רציתי מישהי בכלל. קרה לאחרונה משהו שלא יכולת לעשות? לא. שום דבר. או שלא רציתי בכלל, או כל מה שרציתי יכולתי לעשות. שוב, אני פה במגבלה של שפה. אני שואל אותך שאלה. אני שואל אותך שאלה. עכשיו אתה נגיד עומד. עומד, עומד בחדר. עכשיו, מבחינתך, אם אני עושה רשימת משימות שצריך לעשות אותן, אחד זה לעמוד על הרצפה ולגוע בתקרה, תוך כדי שאתה עומד על הרצפה בלי עזרים. זה משימה אחת, שנייה, זה לעשות סיוב בחדר. כשאתה רואה את שתי משימות,
מבחינתך זה אותו משימות, או שאתה אומר, זה אני יכול, זה אני לא יכול. דבר פשוט, עכשיו אתה יוצא מהרכב, אתה עכשיו אתה רואה את הירח, אתה אומר, איך בא לי עכשיו להיות סוף שבוע בירח? אתה אומר, אני לא יכול, תראה, בירח אני לא יכול. אז אני לא יכול ללכת, אני לפחות נסע לפרנס חנה. אבל אני לא אין שום התייחסות למשימות האלה. אני שאלתי שאלה, בחוויה שלך יש לך התייחסות, בחוויה? אתה שואל אותי אם אני כרגע, אם יש דבר שאני, תגיד לי לעשות שאני לא יכול לעשות? ברור, שאני לא מבין שאתה לא יכול לעשות. תראה, תראה, אני לא מאמין לך. זה ברור ואין איזה שום משמעות עבור היותה שאני לא יכול לעשות. אני שאלתי אם יש משמעות עבורך. אני אמרתי שאתה מדוכא מזה, אמרתי שזה רע לך, אמרתי שזה לא אמרתי את זה. לא אמרתי, אנחנו מדברים על נושא אחר. אנחנו מנסים להבין, האם המנגנון הזה חווה משמעות לבחירה או לא. לא אמרתי שיש לזה משמעות, לא אמרתי שזה טוב, לא אמרתי שזה רע, לא אמרתי. אמרתי משהו אחר, עכשיו אתה מבחינתך. אומרים לך, תעבור דרך הקיר. או אומרים לך, לך לחדר השני. דרך הדלת, אתה מבחינתך חווה שנתנו לך את אותו משימה. אם אני אומר לך, תגיד לי, לך דרך הקיר, תענה למה ששאלתי. כן. עכשיו אני אומר לך, תקשיב, אתה יכול בבקשה לעבור דרך הקיר, להגיד לי מי עומד מאחור, דרך הקיר, אתה יכול? לא, אתה יכול עכשיו. אם עכשיו הייתי מבקש לך תוכל, הייתי אומר לך, תקשיב, איך תביא לי משם הכוס מים, מפה, היית יכול, מהדלק, היית יכול? אם משהו היה שואל אותי לעשות את זה, היית בסדר. אנחנו מסכימים, אבל אני שואל שאלה אחרת, אנחנו מסכימים. אבל השאלה היא, אבל איך חווית את זה, זאת השאלה. זה בדיוק מה שאני נסה לראות. לא, אבל אני רוצה לראות לך את הקונטרסט. כן. אני טוען, אצלי לדוגמה זה ככה, אני לא יודע מה אצלך, אתה אין לך בחירה, אוקיי? לי יש בחירה, חלקית אפילו, בסדר? אני מבחינתי, אם אתה אומר לי, תעבור דרך הקיר, אני אומר, לא יכול, אתה אומר לי, תעבור דרך הדלת, אני אומר, אני כן יכול, זה יש לי בחירה, זה אין לי בחירה. אוקיי. אני מבדיל, יש לי חוויה, יש לי הבדל. זה יש לי בחירה, זה יש לי יכולת, זה אין לי יכולת. השאלה היא באמת יש לך. לא, זה לא מעניין, זה לא מעניין. תקשיב רגע, אנחנו מבינים, אבל אני... כן, זה חבר שלי, קודם כל, אנחנו רוצים, תקשיב. אנחנו קודם כל רוצים לדעת מה אתה חושב. קודם כל, אנחנו רוצים לדעת מה אתה חושב. יש בחירה, ואין בחירה בחוויה. בחוויה עצמה, יש גם בחוויה של בחירה. יש חוויה של בחירה. תראה, בחוויה שלי... השאלה היא, זה מאיפה בא לך החוויה שיש. זאת השאלה. תראה, בחוויה שלי אני עושה דברים לכאורה כל עבור קיר. ויכול להיות שזה לא להצליח, אבל אני אנסה לעבור את הקיר. אם אני אקבל את הדחף הפנימי לעשות. מאותו מקום שלי, החוויה שלי. רגע, לא התרכזתי איתו. אם זה מקום. לא התרכזתי איתו.